שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה יום מסחר חדש. דיסני הכריזה על ארגון מחדש בחברה עם כוונות וציפיות חדשות. כחלק מהארגון מחדש דיסני הכריזה שהיא תספק תכנים בלעדיים לשירותי הסטרימינג שלה על מנת למשוך כמה שיותר מנויים. כמו כן דיסני אמרה שהיא יותר לא תערב פוליטיקה בתכנים שהיא מעלה לסטרימינג ותשאף לניטרליות. וזאת אחרי הביקורת הרבה שהועברה נגדה על ידי מושלים בחברי קונגרס ברחבי ארצות הברית על נקיטת התאה הפוליטית הקיצונית שדיסני נקטה. אתי הכריזה שהיא צפויה להשקיע 600 מיליון דולרים בפרסום ובשיווק. מנכ"ל חברת האי-קומרס טוען שבזמן שחברות רבות מצמצמות פרסום ממומן ושיווק על רקע העלאות הריבית האגרסיביות וההתה הכלכלית, זה הזמן להשקיע בשיווק ולצבור נתח שוק. מנכ"ל החברה הוסיף וטען שההשקעה בשיווק נדרשת על מנת להישאר בתודעה של אנשים ואסור אף פעם להפסיק פרסום, אחרת ההשלכות לטווח הארוך יעפילו על החסכונות בטווח הקצר. שוק הקריפטו רשם ירידות מהותיות מאוד כאשר מטבע הביטקוין נפל ב-25% ומטבע האיתריום נפל בכ-30%. הנפילות התעצמו אחרי שמטבע האיתריום, שהינו המטבע הקריפטו השני בגודלו בעולם, עבר את השדרוג המתוקשר ביותר ביום חמישי האחרון. מה שצבר צפיות ואף ביקוש רב למטבע לקראת האירוע. עם זאת, בתום האירוע נוצר עודף היצע מהותי ביותר, מה שהוביל לירידות הרבות ברחבי השוק הקריפטו, כאשר שוק הקריפטו רושם נפילה של כ-25% בשבוע האחרון. מחירי החשמל ממשיכים לזנק עם עדכון תעריפי החשמל שנשלחו לצרכנים. אזרחים ברחבי בריטניה מתלוננים שאינם יכולים לשלם את מחירי החשמל שזינקו פי שבעה מהחשבונית הקודמת. במסגרת סדרת ראיונות, שף של מסעדת משלן בשם טום קריג' הראה שתעריף החשמל שהוא משלם זינק מ 60 אלף פאונד ל 420 אלף פאונד וטען שהוא אינו יכול לשלם את הזינוק במחיר זה ועלול לסגור את המסעדה. מכירים בבנק אירופה ובממשלות גרמניה וצרפת הכריזו שגוש האירו מתכנן להכריז על חבילת סיוע בסך 140 מיליארד דולרים. מטרת חבילת הסיוע הינה להעניק הטבות ואף מענקים לאזרחים ברחבי אירופה בגין זינוק בתעריפי החשמל אשר זינקו בפי 7 עד פי 15 במדינות הגוש. גוש האירו עובר את משבר האנרגיה החמור ביותר מאז משבר האנרגיה של 1979 וכלכלנים רבים מזהירים שבקצב הזה אירופה בדרך לעבור מיתון חריף וארוך טווח עם השלכות שנראה לעוד שנים רבות. זהו, ממש עוד מעט יצלצל הפעמון שיודיע על תחילת יום המסחר אני דין כהן ונהיה כאן שוב גם מחר באותה שעה. להתראות.